עכשיו אנחנו ניקח עוד טכניקה, עוד יציאה מקו התקפה. אנחנו על בול עץ, תמיד יש את השאלות האלה. רגע, איך אני פותח דלת, איך אני יוצא מקו התקפה? אם עכשיו אני עומד על בול עץ, נחל זורם מטורף מתחת, אני לא יכול ללכת לשום מקום, כל מה שיש לי זה אני והוא. רק בזה שאני יכול לעשות את ההפרדה הזאת בין סטאס ואני, אני הולך לפתוח דלת, אני הולך לעשות משהו, אין לי איפה לצאת. רק אם אני ניגש ביציאה מהקו מנטלית, אני יכול להצליח פה. אוסנסי פה הוא מדבר על מרובסי. זה החלפה, שינוי בין מרחב וזמן, עזבו, מורכב, לא אכנס לזה. סך הכל מה שצריך להיות, אם אנחנו מדברים על אותו רעיון שאין לא את סטאס ולא אותי, אני פשוט נכנס לתוך המקום שלו, ואני לא מתמודד עם יציאה מקו התקפה. אני נכנס לתוך המקום שלו, ואז אין התקפה, אוקיי? שום מינוצ'י. תדמיינו, אנחנו על בול עץ, אוקיי? אני לא יכול לעשות כלום. זה כל מה שאני עושה, אוקיי? אני נשארתי על הקו, אני רוצה בכוונה שאנחנו נהיה על הקו, וכל מה שאני עושה זה בא טכניקה מחרב, אם סטאס פותח אותי שום מינוצ'י, אני מוריד שום מינוצ'י על החרב שלו. מדובר בדיוק על נקודה הזאת, שכשאני בוחר בחיים, אני בוחר במוות. זה המרובסי. חיים ומוות, גשר של החיים, התרגום המילולי, מרובסי. ואז מה שיקרה, שכדי לנצל, כדי להישאר בחיים, אני צריך לבחור במוות ולעשות צעד בפנים. אני אוכל לעשות את הצעד בפנים רק בתנאי שאני לא נמצא בקו ההתקפה, מנטלית. אז בואו מפה אנחנו גם נעשה טכניקה שלא לא יהיה סתם. עשיתי את זה, מוריד את היד לכיוון הראש שלו, לכיוון הצוואר שלו, ואני עושה פולינג פובי, אני עולה על אותו בול עץ. אני לא זזתי בכלל. את הטכניקה הזאת אני יכול לבצע על בול עץ, אוקיי? עוד פעם, אני נכנס במרכז, עכשיו עוד נקודה. לא להיכנס יותר מדי. אני לא רוצה את זה, אוקיי? סטאס בא לדפוק אותי. כל מה שאני עושה, אני פה, אני אצלי. קיבלתי גם אותו אצלי, עכשיו אנחנו גוף אחד. כל מה שאני עושה, אני מסתובב לבד, אוקיי? עוד פעם. אחד. שתיים. אוקיי? שאלות? תודה רבה. בבקשה.